שלום לכם. אנחנו צריכים את המאמץ האחרון שלכם כדי לגייס ולהגיע למלוא התרומה של כמיליון שקלים, לאסוף ציוד רפואי לבית חולים הקדוש הזה, פשוט קדוש, במלוא מובן המילה, בית החולים רעות, שמסייע לאנשים אחרי אירוע מוחי, אחרי תאונות דרכים, וסייע לקשישים שנמצאים אצלו שם. אנחנו חייבים את העזרה שלכם האחרונה. כל שקל יעזור כדי להגיע למיליון שקל ולקלוט את מכונות ההנשמה האלה. עשו את המאמץ הזה, אני יודע שלא קל בימים אלה, אבל זאת גם חובתנו, וזאת מצווה גדולה מאוד. תודה רבה לכל אחד מכם.